זה לא הליכה, זה שוב טיול עם הכלבים, אבל פשוט אני עוברת כאן בקולומבוס סירקל, היום זה למחרת אותו יום של הליכה מספר 4, ואני יכולה לראות, אפשר לראות הדגמה בשידור ישיר של אותה רקדנית שהיא כאילו בספונטניות מתחילה לרקוד, ומישהו עם מעיל, עם מעיל ותיק, גם כאילו בספונטניות פוגש אותה, וכל התיירים מסתכלים, יושבים באוטובוס שם שמהבהב, והם מסתכלים וכולם נורא שמחים, והנה הם כבר מסיימים את את הסיבור, ואלה ממשיכים לרקוד כאילו בשביל עצמם, אבל התיירים עדיין מתלהבים, ואני בטוחה שהם מצלמים, והכלבה מתלהבת, וגם השני מתלהב, אז בכלל יש לנו כאן שילוב שלם של כלבים ושל אנשים, וחגיגה שלמה ושמחה, ואפילו עוד לא כריסמס. וזה נורא יפה, הנה, הם מצלמים כאן. הנה, יש לנו מוזיקה כלבית, בשעת לילה מאוחרת. האמת לא כל כך מאוחרת, השעה רק 7:30. והיום מוצאי שבת, עכשיו מוצאי שבת. והנה, הם סיימו את התפקיד שלהם והולכים לדרכם. ועד האוטובוס הבא, הם מחכים עד האוטובוס הבא, התיירים נוסעים. כאילו שהם יחזרו למדינות שלהם ויגידו, יו, אתם לא תאמינו, היינו בכיכר הזאת שאנחנו לא זוכרים את השם שלה, אבל בכיכר הזאת שאנחנו לא זוכרים את השם שלה, הייתה רקדנית אחת עם שמלה נוצצת וזוהרת, ופתאום הגיע בחור אחד, סתם ככה בחור בניו יורק, רואה אותה רוקדת, מצטרף לריקודים, וזה נורא יפה. Beautiful. Thank you. Thank you. Yes, it's very nice. Spontaneous and like this. Wonderful. Yes, welcome to New York. Yeah, exactly. כולם משקרים פה. כולם שקרנים פה. היא יודעת שהיא לא ספונטנית. היא מקבלת על זה כסף. הבחור כנל מקבל על זה כסף. אולי היא יודעת אם... היא עוד אכפת לה באמת מה אני אומרת, אבל נגיד אכפת לה. שהיא יודעת שאני יודעת שזה ספונטני או לא ספונטני, אין פה שום משמעות, אבל העיקר הם קיבלו את הכסף, בטח הם קיבלו $15 לשעה, שזה הרבה, זה נחשב פה המון. אם כבר, אני יכולה להמשיך לצלם לכם, כי יש לנו שוב פעם הליכה חסרת מטרה, לא? חסרת מטרה? לא, בעצם, סליחה, הליכה מאוד מוגדרת עם מטרה. היום המטרה היא ששני הכלבים יעשו קקה. בעוד אתמול המטרה הייתה שרק אחת תעשה קקה. אוקיי, חרה של מטרה, בקיצור. אז אנחנו יכולים להמשיך קצת, אני יכולה להמשיך לדבר חופשי. אוי, סוסים! כן, אינדור לנפש, לסוסים האלה. כן, הכלבה מאוד רגישה לגלגלים ולסוסים, תמיד יש לה מה להגיד. לגלגלים ולגלגלים של קורקינטים, גלגלים של סקייטבורדים, לוחות החלקה. אוקיי, אנחנו כנראה נסיים כי אין לי כוח להתחיל לדבר על שום דבר שוב פעם, אבל נעבור את הכביש ונלך עוד כמה מטרים. הנה, רק שתראו, אנחנו נמצאים כאן, הטמפרטורה 35. אוף, הנה, הדגמה של הרגישות שלה לגלגלים. בבקשה. מאוד רגישה לגלגלים, מאוד. אנחנו נלך עכשיו, אני הולכת עכשיו. אני יכולה לספר לכם בעצם מה אני מסתירה מכם משהו. אנחנו כספר פתוח. עכשיו אני הולכת כדי לקנות דבר מאפה. בחנות, בסניף המקומי שנמצא באפר וסייד, שזאת שכונת היהודים, כאמור, מי שמקפיד לראות את הסרטונים שלי יודע ויודעת. אנחנו הולכים לסניף המקומי של מאפיית לחמים, שנקראת כאן Bread's Bakery, ואנחנו נקנה, נראה מה יהיה שם. אז אולי באמת אנחנו נשאר ביחד, כי זה עוד כמה מטרים, ואתם בטח נורא רוצים לדעת מה יש במאפיית לחמים המקומית. אז
אז אין ברירה, נלך עוד קצת ותכף נגיע. ונראה מה מציעים שם. מטיבי הלכת, אלה שהלכו איתי בהולכת 4, יודעים שאוטוטו ייפתח כאן סניף של חנות השמטס טארגט. הנה זה כאן ממול. וכבר כולם נורא מתרגשים. סוף סוף יהיה לאן ללכת בקור הזה. אבל מעבר לזה, מה יש כאן מעניין? היום שאחרי בלק פריידיי, היום יום שבת, מחר יום ראשון, וביום שני יש עוד אירוע גדול, סייבר מנדיי. בגדול אני את קניותיי סיימתי, הם הסתכמו במיילים לילדים שלי ובגופיות חמות. זה לא משנה כמה זמן אני אגור פה, אף פעם לא יהיה לי מספיק חם. אז כל פעם זה כבר הפך לי תחביב, אני מנסה בגד כזה, בגד אחר, אולי הפעם. יכול להיות שאף פעם לא. אוי, רגע, בואו נציץ כאן. נציץ כאן לחנות, רגע, טיוטי, פאג'י, נציץ לחנות הזאת, היא נקראת שוגר, היא נראה נורא יפה, ויש פה פשוט דברים נושאים מסוכר, ועוד כל מיני מתנות. עכשיו, זה נורא מאכזב, האריזות הגדולות האלה של הממתקים נורא מאכזבות, למה? כי זה לא שזה ממתק עצום. תאמינו לי, בדקתי כבר. טוב, מה אנחנו רוצים לראות? זה לא מעניין. מיקס, מיקס, מיקס. מלא שטויות. נחמד. כיף לראות את זה, אבל יותר מהסוכר, הצבע מאחרל, זה מה שמציג פה. והנה צ'וצ'י. שלום. צ'וצ'י, תינוק קטנה, ולכן היא מתלהבת בחנות. הוא לא אכפת לו. קיט-קאט. בואו נראה. כן, זה פשוט מכיל בפנים מלא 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 אריזות קטנות של קיטקאט. עכשיו מתחת, הנה אנשים סוחבים טלוויזיה, בבקשה, הם קנו בחנות בסט ביי הסמוכה, שעדיין כנראה יש שם את הסייבר מנדיי. פה ליד החנות שוגר תמיד תמיד יש חסרי בית, המונים, היום יש רק אחד. הלו, רון. ביי ביי, תנק יו. זאת החנות יפה של, של, של ריהוט ושל דברים לבית, דקורציה קטנה, ווסט אלם. מה שמיוחד פה, בניגוד לשאר המקומות שמוכרים בהם ספות, הספות האלה מיוצרות בקליפורניה, בקליפורניה יש תקן שאומר שהבדים חייבים להיות בדים שהם לא רעילים, כי רוב הרהיטים שמגיעים מסין הם רהיטים שמיוצרים מבדים זולים ומאוד מאוד עמידים, דורבול מה שנקרא, אבל הדורביליטי הזאת שלהם עושה אותם לרעילים. פה בווסט אלם יש תוצרת יוצאת מן הכלל. אם יום אחד אתם באמריקה או אתם או יורדים או מגיעים במקרה לכמה זמן ו... אתם מהסוג של האנשים שאמורים לשלוח מחולה בחזרה הביתה, אז תקנו פה את הציוד הדברים שלכם בווסט אלם. וכאן, תראו, יש פה ברזלים, פה חנות בסט ביי, חנות עיר שיש פה ברזלים, בבלק פריידיי היה פה תור עצום, עצום בבוקר, אני לא המצחתי את זה, אבל היה כאן תור עצום, היו אנשים שגם ישנו לילה לפני פה. והנה החנות, כמו שאתם רואים, די ירקה שמה. קנו במיוחד טלוויזיות. טלוויזיות עצומות, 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 במחירים של מצחיקים של $250, טלוויזיה עצומה. טלוויזיות חכמות של סמסונג בעיקר. אנחנו נעבור את הכביש מהר. וכן, זה נחמד, הנה כל. אמרתי לכם, ליד הסוכר יש מלא חסרי בית. המון חסרי בית. יאיר חסר בית אחד. תכף אנחנו נגיע
כמו שהבטחתי, לחנות של, למאפייה של לחמים. הם באופן מפתיע, הם לא אופים את הדברים שלהם כאן, אלא הם רק מקבלים את הדברים שלהם. אפויים כבר מהמאפייה שלהם בדאונטאון, יש להם מאפייה ב-Union Square ברחוב 16, כי אין להם תקן של אפייה ובישול פה, אבל הם כן יכולים לחמם, אז זה מין קומבינה, אז חלק מהדברים יוצאים חמים, חלק מהדברים לא, אבל בכל מקרה כל הדברים טעימים נורא. אנחנו רואים שאנחנו פה ליד מה שנקרא בעברית לינקולן סנטר, אבל אמריקאים בחיים לא יגידו את השם לינקולן, אלא רק, רגע, סליחה, אני צריכה להסתובב, אלא הם יגידו, יבטאו את זה לינקולן סנטר, ושם, ואני לא רוצה ללכת לשם, אבל תאמינו לי שזה שם, אפשר לראות במציץ. והנה, הנה, הנה, מאפיית לחמים, ברדס בקרי. זה מעט מעט אנשים, אנחנו ניכנס, בואו ניכנס, ניכנס. דווקא פה היא צריכה, דווקא פה היא מחרבנת, איזה יופי, יש לה השראה. אוקיי, אז אנחנו, רק רגע, יש לנו עניין טכני, אבל לא נסגור, כי אם אני אסגור, אני כבר לא אראה לכם מה שיש שם ב... במאפייה, אבל אנחנו קודם כל נאסוף את הקקע, כי היא באמת חרבנה במקום אסטרטגי, וזה אי אפשר להשאיר את זה ככה. נגיד אם זה בצד, אני הייתי יכולה איכשהו להתעלם מזה, להגיד לא ראיתי, לא שמעתי, לא הרחתי, אבל ככה, ככה בראש חוצות אי אפשר. הבעיה עם השקיות האלה שאני לא יודעת לפתוח אותן. אוי, צ'וצ'י! זה קקע מאוד מאוד צמיגי. טוב, אוקיי, אנחנו נשאיר, נניח את זה בצד, לא, הנה, הנה, בואו לזרוק את זה בפח. מצאתי פח. מצאנו כאן פח. רגע, לפני שזה ימרח לי על הידיים, אז רק רגע, במחילה, צ'וצ'י, בואי הנה, בואי הנה. תודה רבה. עכשיו אנחנו נכנסים. הם מאוד אוהבים את המילה להיכנס, וגם נכנסים. אוקיי, זאת מילת הפעלה, אז בואו להיכנס. להיכנס למאפיית הלחמים, בבקשה. ונצלם, נראה מה נשאר, כי זה סוף היום בכל זאת. ונברר גם, אולי לא נברר כמה זה עולה, זה לא רלוונטי. כי זה הרבה יותר יקר מאשר בארץ פה. טוב, נכנסים. זה אחד המקורות הבודדים שנותנים לי להיכנס בהם עם הכלבים, ולכן גם באמת אני באה לכאן די הרבה, וגם בגלל הטעם. אוקיי, בבקשה. או לחם ירושלמי, בייגל ירושלמי, אנחנו נקנה. כן. חלת הסגונית, זאת חלת הסגונית, היא עולה 10 דולר, היא 30, גם זה 35-36 שקל. חלה, ויש להם יופי של חומוס, יש להם, אני חושב שחומוס הכי נחמד בנטה נמצא כאן, סלטים למיניהם, ומלא מלא סלטים למיניהם שכבר אין, פשוט קנו אותם. אוקיי, צ'יצ'י מפחדת, ורק לסיום נראה פה ככה, בגדול, צ'וצ'י בואו, הנה, ברדס בייקרי, צ'ופד, יש להם רובל החמדונים. כמו שאוהב לחמים יש רובלח נהדרים בישראל הארץ, אין לי רובלח אפילו עוד יותר טעימים. פה טעים ולארץ טעים. בבקשה, הנה אנשים חייכנים, הלו. חייכנים מאוד נחמדים, אתם מכירים אותי, אני לקוחה קבועה שלהם. מה אתה רוצה? אתה רוצה לאכול? בבית. פה יש להם משהו נחמד, פוקאצ'ה כזאתי. טוב, אנחנו נקנה. אוקיי, אני מצטערת מאוד, אבל אני צריכה לסיים את הוידאו הזה, הלא מזמן הספונטני, ושיהיה לכם כל טוב ושבוע טוב.